הכנה לשינה. הרבש, איגרת סמך ה'. מוכרח האדם להחליט בעצמו שרוצה שהשם ייתן לו רצון להיבטל אליו מכל וכל. היינו, לא להשאיר תחת רשותו שום רצון, אלא שכל הרצונות שבו יהיו רק לעשות כבוד שמיים. וכשהחליט בליבו על ביטול שלם, אז הוא מבקש להשם שיעזור לו שיוציא את זה מכוח אל הפועל, בבחינת כוח. זאת אומרת, הגם שבבחינת כוח המחשבה והרצון, הוא רואה שאין הגוף מסכים לזה, שיהיה מבטל כל רצונותיו להשם ולא לטובת עצמו. אז הוא צריך להתפלל להשם שיעזור לו, שירצה להיבטל אליו עם כל הרצונות ולא להשאיר לעצמו שום בחינת רצון. וזה נקרא תפילה שלמה, היות שרצונו שהשם ייתן לו רצון שלם בלי שום פשרות לעצמו, והוא מבקש שהשם יעזור לו שיהיה תמיד עם צדקתו.